ערב שבת קודש פרשס פקודי נכנסים לאדר בית ליהודים אוי סוירו וסימרחו שני מרגליות כתבו המקובלים ככה כותב היערות דבש רבי יונתן אייבשיץ הגדול חיבר שני חיבורים נפלאים על הש"ס אורים ותומים ועל דברי הגדה יערות דבש סיפר לי רבי נפתלי קופשיץ בשם הגאון מווילנה אמר הגאון מווילנה היערות דבש עושית שני חיבורים ואני הייתי מחליף את השמות שלהם את החיבור הנפלא על תורה שבעל פה גמרא פוסקים הייתי קורא לחיבור שלו יערות דבש יערות של מתיקות דבש והחיבור שלו באגדה, אומר הגאון מווילנה, אני הייתי מציע לקרוא לזה אורים ותומים. שכל דבריו של רבי יונתן אייבשיץ נאמרו ברוח הקודש. ומכאן ברשותכם שני מרגליות מדהימות. ולאחר מכן נגיע לדובדבן שבקצפת. כותב היערות דבש, כתבו המקובלים, מרדכי היהודי ניצוץ של משה רבינו, והמן הרשע העמלקי היה גלגול של האיש מצרי במצרים. אותו איש מצרי הרג אותו משה רבינו ולכן עכשיו שהוא גולגל באמן הרשע הוא שנא את מרדכי שנאה עזה מאחר ומרדכי היה גלגול של משה רבינו ולבסוף גבר עליו מרדכי ניצוץ משה ושוב פעם הרג את המן, גלגול המצרי, כלומר הרג אותו פעם שנייה. אסתר המלכה הייתה גלגול של בתיה בת פרעה. הצדקנית המופלגת שהתחתנה עם כולב בן יפונה. מאחר ובתיה בת פרעה התאמצה להכיל את משה רבינו, התאמצה להעניק אותו, ובהמשך היא דאגה לגדל אותו הכי טוב שבעולם, היא גולגלה עכשיו אצל אסתר המלכה. ולכן מרדכי, שהניצוץ של משה רבינו, הוא מגדל את אסתר, הוא מניק אותה, ככה מביא התוספות ישנים, פלא ואפלא. הוא מניק אותה ולבסוף נושא אותה לאישה. הכרת הטוב על מה שבגלגול הקודם היא תרחה לגדל ולפרנס אותו. עד כאן בניין מרדכי היהודי והמן הרשע. וכאן כולנו שואלים את עצמנו, מילא המלאכי, המן, שונא את היהודים, שונא את מרדכי שרג אותו בגלגול הקודם אבל מה יש לפרסי הזה נגד היהודים אחשוורוש להשמיד להרוג ולאבד מטף ועד נשים הכל בכל מדינות מלכותו מה יש לך עם יעקב אחשוורוש ספר לי מה יש לך עם צביקה ומה קרה בסוף? איך הכל התהפך? שאלה קטנה נוספת. אחשוורוש שונא את היהודים.
שנאה עזה. בסוף מתברר לו שהוא חייב הכרת הטוב לאיזה יהודי. יהודי ששונא אותו. מה התגמול להכרת הטוב? לא תאמינו. לקחת את הכתר שלי, את המלבוש מלכותי שלי, להלביש אותו? אין לזה אח ורע. איפה שמענו שמלך מבקש את הכתר שלו, את המלבושים שלו, להלביש את השונא שלו? אומר היערות דבש, דבר פלא ואפלה. כמו שראינו מקודם, השם הגאון, כל דבריו מרוח הקודש. אומר הרב רבי יוינוסון אייבישיץ, אחשוורוש, ראה בכוכבים שיהודי עומד למלוך תחתיו. וכל ההון האגדי, הרכוש הרב שיש לי, עומד לעבור ליהודי. ולכן הוא משתף פעולה עם העמלקי הזה. הוא שונא את היהודים שיורשים אותו. אומרת הגמרא, משל התל והחריץ, יש לו שנאה עצומה עליהם. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. המלך חושב שהגיע הזמן הקץ שלו. ואז נודע לו שהוא חייב הכרת הטוב למרדכי היהודי, גדול היהודים, שמסתבר שהוא האיש שהוא חזה עליו בכוכבים שימלוך תחתיו. מה עשה אחשוורוש? הוא מתחכם לתת קיום למחזה שלו. הוא ילביש אותו כתר מלכות, בגד מלכות ליום אחד. ממילא מתקיים בו משהו רע בכוכבים, ולאחר מכן בנקל יוכל לגבור על מרדכי, לגבור עליו ולהרוג אותו. עובר כמה זמן, ועכשיו נודע למלך במשתה השני, שהמלכה, אשתו האהובה עליו, היא לא פחות ולא יותר, היא יהודיה. ועל פי דתם של היהודים, הבן מהאימא הזאת, הוא מתייחס לאימא יותר מאשר לאבא. זאת אומרת שהבן שלו הוא יהודי. האישה שלו היא יהודיה. אז לא שמרדכי יירש אותו. לא, מה פתאום, הבן שלי יורש אותי. ככה נחה דעתו, והוא התחיל לאהוב אותם. מסיים היערות דבש, וזה נכון וברור. פלא ואפלי, שתי מרגליות נפלאות. לפני שנסיים, נראה דבר מדהים, דבר מדהים. היום ידוע לכולם שיש צפונות התורה. היה יהודי גאון וצדיק המכונה אבי הקודים. היה לו מחשב בראש, רב מיכאל דוד וייסמנדל. מספר רב יעקב גרינוולד, בפורים בצהריים קפצתי למורי ורבי, ומה השאלה הראשונה שאני נשאל על ידי הרב? תלמידי היקר, יין קלה, ספרת כמה אותיות יש במגילה? ממש לא. חייך, אתה לא יודע, אני כן יודע. 12,196 אותיות. חייכתי חזרה, מה אני עושה עם זה? תלמידי היקר, תביא לי בבקשה חומש. הרב פונה אליי, תספור בבקשה מאות א' הראשונה בתורה. מאות א' הראשונה של תיבת בראשית, תספור 12,196 אותיות.
הרב שקוע במחשבות, הוא לא יודע, הוא לא מעודכן שבחצר למטה. מחכים לי שלושה עגלות, 8 קאצ'קלר ו-28 משלוחי מנות. אבל ספרתי עם הרב יחד, 12,196 אותיות מאות א' הראשונה. לאיזו אות הגענו? לאות סמך. חשבתי שנגמר הסיפור. אומר לי הרב, עוד לא התחלנו את הסיפור. תספור בבקשה. מאות סמך. 12,196 אותיות. לאיזה אות באנו? לאות תף. תלמידי היקר, נמשיך ויתר. 12,196 אותיות מהאות תף, הגענו לאות ריש. פשוט לא יאומן. כלומר, תיבת אסתר רמוזה בתורה, בדילוג האותיות, מספר האותיות של המגילה, ככה מוזכר אסתר בתורה. אמרתי לרב באווירם פורימית, כבוד הרב, מהי מרדכי? יש לו אגמת נפש, איפה הוא רמוז בתורה? אמר לי הרב, אתה צודק, כנס בבקשה שנה הבאה. ציבור קדוש ויקר מדהים. חזרתי אחרי שנה, רבה למהי מרדכי? מוריי ורבותיי, לא תאמינו. א' כל מה זה פלאות התורה. ומה זה ראש יהודי, חשבן הכל לבד. במאמר המוסגר, עצירה קטנה, אני חייב ברשותכם עצירה. איך שהכל רמוז בתורה הקדושה. הגאון על פירושו לספר ספרא דצניעותא. ספרא דצניעותא זה חמישה פרקי הזוהר בפרשת תרומה, עמוק עמוק מישורנו. אז הגאון עשה על זה פירוש. כותב הגאון בהקדמה לפירוש שלו. והכלל, כל מה שהיה, הווה ויהיה עד עולם, הכל רמוז בתורה. ולא הכללים בלבד, אלא אפילו הפרטים של כל מין ומין, ושל כל אדם בפרט, מיום היוולדו עד יום מותו. ממשיך הגאון, זה הכל רמוז בזוהר, ממשיך הגאון, וכן כל עשב צומר ודומם, וכל מה שיהרה עמהם, הכל רמוז בתורה. מקור דברי הגאון, בזוהר הקדוש, חלק ב', סימן קוף, דף קוף סמך א'. אומר הגאון, הכל רמוז בתורה, פלאות התורה. אולי סיפור קטנטן ברשותכם. הקו הישר, והמגדולי ישראל בתקופת השח, לפני 400 שנה, מביא מעשה מזעזע. לרמב"ן היה תלמיד בשם אבנר, שהשתמד. אבנר היה חכם גדול ועלה לגדולה, ונעשה בגויים שר בכיר ביותר. תשמעו, תשמעו, לא להפסיד מילה אחת. יום כיפר אחד, השר שולח לרמב"ן שיבוא אליו לארמון. הרמב"ן מגיע אליו בעיצומו של יום הכיפורים לפי בקשת השר. והשר יושב בקורסה שלו וזולל בשר דבר אחר ביום כיפר לפני הרמב"ן. לא יאומן. תשמעו, תשמעו. באמצע שהוא זולל את החזיר לפני הרמב"ן ביום כיפר, שואל המשומת, כבוד הרב,
כמה חייבי קריטות אני התחייבתי עכשיו. כך שואל אבנר את הרמב"ן. ענה לו הרמב"ן, ארבעה קריטות התחייבת. הרשע אבנר מתווכח, נה, לא, חמישה קריטות התחייבתי. מספר עקב וישר לא יומן כי אסופר, התחילו להתווכח ולהתפלפל ביניהם. ולבסוף הרמב"ן הודה לתלמידו לשעבר, אבנר, אבנר אתה צודק, חמישה כיתות התחייבת. ואז הוא פנה לאבנר ואמר לו, אבנר כזה חכם גדול אתה, איך נפלת לכזו שפלות עצומה? ביום כיפר בשר דבר אחר לפניי, לאחיס. ואיך אתה כופר בתורת משה? כבוד הרב, אתה אשם בנפילה שלי. אומר אבנר, מה קרה? פעם אחת הרב נתן דרשה בפרשת האזינו, ואמרתם בדרשה שכל המצוות וכל ענייני העולם הזה נרמזים בפרשה. אמרתי בליבי, כמו שזה השם ירחם לא רציני, אני גם לא מאמין לכל מה שרב אמר לי, ונהפכתי לאדם אחר. אמר לו הרמב"ן במקום, אני עומד על דעתי, כי אז כן אתה הכל רמוז בפרשת תאזינו, תשאל בבקשה. שואל אבנר, איכן רמוז, מה יהיה איתי בהמשך? הרמב"ן, אין לנו מושגים בראשונים כמלאכים. אמרתי, אף איים, אשביטה מאנוש זכרם. אמרתי, אף איים, אשביטה מאנוש זכרם. האותיות השלישיות, רב אבנר, ריש אבנר. אבנר מזדעזע, כבוד הרב, יש לי תקנה, הכל רמוד, אתה צודק, יש לי תקנה למצב שלי. אמר לו הרמב"ן, מה אתה רוצה ממני? כתוב בפסוק, שישבית מאנוש זכרך, אין לך תרופה. אבנר לקח ספינה ללא שפן, על החוף שמעו אותו אנשים, צועק ובוכה במר נפש, ואחר כך לא נודע עקבותיו. הכל רמוז בתורה, ולענייננו. אומר הרב וייסמנדלד, הנה, בדילוגי האותיות אסתר, דילוגי האותיות מספר האותיות המגילה, תיבת אסתר. שואל התלמיד, ומה עם מרדכי? פותח הרב גמרא בחולין, קופלמתת, מרדכי מן התורה מן אלן. מתרץ את הגמרא, פסוק בפרשת כי תישא, ואתה קח לך בסמים ראש מור דרור. מור דרור, אומר התרגום, מרי דחיה, ראש לבסמים. עד כאן גמרא בחולין. כלומר, תיבת מרדכי רמוזה במורדרור, מרדכי. אומר הרב, אם תספור מאות מם של מור, תספור 12,196 אותיות, נראה לאיפה נגיע. מתחילים לספור. הפעם כבר לא הבאתי 8 קשקלח ו-28 משלוחי מנות. פניתי לעצמי שעתיים רגוע להיות אצל הרב. ספרנו מאות מם 12,196. הגענו לאות ריש. המשכנו מאות ריש שוב 12,196. הגענו לאות דלת. המשכנו שוב, הגענו לאות חף.
ולאחר מכן לאות יוד. לא יומן. עד כאן הקפה הראשונה ולא התחלנו עדיין. מספר אב גרינוולד, לפני מספר שנים, שלחו אליי מערכים, זוג מאוד מלומד, היו ושמעו את טובי המרצים ולא מרוצים, לא סיפק להם את מה שהם רצו. זה היה קרוב לפורים. הזוג מתעקש, תוכיחו לנו שתורה מן השמיים. זה במוצאי שבת, סיפרתי להם את רמזי מרדכי ואסתר. השיחה הסתיימה ב-12 בלילה, ב-6 בבוקר. יוצאים הזוג טרוטי עיניים. כבוד הרב, ישבנו כל הלילה למחשב. אני ואשתי תואר שני במחשבים. ובדקנו, זה התחום העבודה שלנו. אין אפשרות מבחינה סטטיסטית. גם לא אחת למאה מיליון. תיבה של בן אדם מדויק לפי המגילה שלו, במרחק של אלפים, יותר מרבבה, גם אצל הבעל וגם אצל האישה. הרב, לא יודע, הרמנו ידיים. נפרדנו. עברו מאז 10 שנים. אני נוסע בירושלים, וזוג יושב מאחוריי, אומר, כבוד הרב, אתה מכיר אותנו? אני לא מכיר. בכל אופן, לא מכיר. הרב, לי קוראים מרדכי, ולאשתי אסתר. מרדכי, אסתר, ווזדף עוזי, מה שצריך להיות? הרב, אנחנו הזוג, כשהיינו אצל הרב אז בשבת, והתווכחנו, תורה מן השמיים, והרב אמר בסוף, את דילוגי האותיות, נשברנו מזה. הרב, לאשתי קראו ויזתה, ועכשיו קוראים לה אסתר. ולי קראו, לאשתי קראו ושתי, עכשיו קוראים לה אסתר. ולי קראו ויזתה, וקוראים לי עכשיו מרדכי. הם היום בעלי תשובה יראי שמיים גדולים. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, שיהיה לכולנו שבת מאושרת ושמחה. שלום, שלום.